האם תיאטרון יכול לעזור לאנשים שביתם עומד להיהרס? למאבק הלא אלים לסיום הכיבוש פנים רבות. הפגנות משותפות לישראלים ופלסטינים, מהלכים מדיניים באום ומעגלי הידברות. ארגון לוחמים לשלום מקדם שיטה ייחודית המכונה תיאטרון המדוכאים. התלווינו לפעילות התיאטרון בכפר איזבט טביב. ב-2005 הקמנו את התנועה, וכעבור שנתיים, ב-2007, הקמנו את קבוצת תל אביב טולקרם, שהיא קבוצת תיאטרון אקטיביסטית, שבה בעצם הפעילים והפעילות של לוחמים לשלום מביעים את התנגדותם באמצעים תיאטרוניים, לצד עבודה של דיאלוג ופיוס, שגם אותה אנחנו עושים באמצעים תיאטרוניים. Because in theater of the oppressed, we don't talk a lot, we do. So I want to explore with you, through action, the question of the many reactions that Musa were telling us that he has inside him when he gets the demolition order. מדובר בדימויים שקשורים לכיבוש שאנחנו מגלמים בשביל שאפשר יהיה לעשות איתם משהו אחר מכפי שהשיח המתיישן והמאוד סטטי עושה איתם. זה הרעיון, לערבל את הדימויים מחדש ולאפשר תהליכי מחשבה אחרים שמובילים לתהליכי פעולה אחרים. Of course, the ethos of the movement is ex-combatants leaving the violent circle and moving to a non-violent activity together from both sides. But as you can see, members can be from all parts of society, non-combatant, non-ex-combatants, of course. And everybody is, of course, more than welcome to join. We have newcomers all the time. מה שהביא אותנו לעשות את הפעילות באיזבט טביב, למעשה הייתה הצלחה שלנו בכפר שופה, שבו במשך 4 שנים פעלנו בנחישות ובהתמדה כנגד הכיבוש, שזה אומר הדברים הקונקרטיים שמרכיבים את הכיבוש שם, זה בעיקר מניעה של חשמל מהכפר, חסימות אפר שחוסמות את הכפר, וכל מיני הוראות ביטחוניות וצווים ביטחוניים שלא מאפשרים לחקלאים שם למסוק את הזיתים של עצמם ולאבד את האדמות שלהם. פעלנו שם במשך 4 שנים, הצגנו שם תיאטרון, גייסנו אנשים לתוך המעגל האקטיביסטי היצירתי שלנו, ובאמת במהלך השנים שעבדנו שם סופק חשמל לכפר וחסימות הוסרו. לא צריך להיות חיה פוליטית וגם לא באמת צריך להיות לוחם לשעבר. זה אמנם DNA, הגנים של התנועה המבוססים על לוחמים לשלום, אבל יש הרבה מאוד, יותר מחצי מהתנועה, זה בכלל נשים שלא היו לוחמות. כל אחד יכול למצוא את הדרך שלו, להשתתף בפעילות, לא רק כצופה, וזהו. פרטים נוספים על פעילות התיאטרון ניתן למצוא באתר לוחמים לשלום.